זה לא סתם סחף קשר משמעות, הוא הולך את כל הדרך עד סיני. ונחלים הוא דבר הגיוני ומבנה בתוך התהליך של התפתחות הנוף. גם הנחל של היום יש לאורכו איזה מין גדל טרסה, אבל טרסה עוד יותר טובה זה כשהאקלים נעשה קצת יותר קריר, תהליכי בליית הסלע משתפרים, ההובלה מצטמצמת כי האטמוספירה יותר קרה ואז אין עננים גדולים שיכולים לעשות שיטפון ולהוביל דברים למרחקים. בינים אחרות טרסות זה דבר שבשגרה, וכאן אגב אני מחזיק מאובן שיצר כנראה מהמנוחה, אחד הלופות האלה, שמאוד מאפיינות את המנוחה, יחד עם הקרטונים, מופיע גם דפות גדולות. אני לא פלנטולוג, אין לי שום הבנה בדברים האלה, אבל זה קיים, פשוט דורכים עליהם והם מתגלגלים פה במורד הצבעים. זה תצורת מנוחה, זה לא קשור לטרסות. זוהי טרסות נחלים שבמיפוי היחסית מודרני של הנגב, אנחנו מפים אותה בכל מיני סימני קיו למיניהם. קיו זה קווטנרי, זה רביון. אז אנחנו, יש לנו קיו 1, קיו 2, קיו 3. אלה דברים צעירים ממש, זה עניין של 100,000 שנה, 200,000 שנה, 300,000 שנה. רק להגיד, הצורת צריכה שעד הרגע הזה הייתה הצעירה מכולם, היא בערך בת מיליון שנה. ונדבר עכשיו על ההר הזה. אז הבסיס שלו מנוחה, עבה מאוד מאוד כמו שרואים, אבל הגג שלו זה הר שולחן. אתם מסתכלים טוב למעלה, רואים פירורים שמתגלגלים מראש ההר ונופלים במורד. עכשיו ככה, אנחנו נדבר עליו מפה, נלך למדרונות שלו, האמיצים יעלו קצת במדרונות. Thank you.
יש ממש בולדר יחסית גדול עם כל האוסטריות המצוררות שראינו אותם גם אתמול בשולי רכס מנוחה. רק להגיד שזה העמק של הגרבן, ועכשיו אנחנו נראה את הטף שסוגר את הגרבן ממערב, שהצד השמאלי זה משרש והצד הימני זה הדבקה של חבורת עובדת על מישור העתק. זאת אומרת, חבורת הר הצופים כאן חסרה בגלל ההעתקה, חסר את הררי ואת הקיע ואיזשהו יחידות בתוך חבורת עובדת בגלל קו ההעתקה. שולחן מנותק גבוה שעומד וצופה על כל האזור. אנחנו בהמשך היום נעבור למרגלותיו. הוא יושב גבוה ומתחתיו צלקת של העתק ברק. סדרי גודל של כמה עשרות מטרים מהעתקה, הוא מוריד את רמת ברק ב-150 מטר ביחס להרכיבה, וכשהוא מתקרב לכאן הוא עובר מתחת למצודה הזו, ועכשיו אנחנו מתקרבים האזור הנצוי הזה עוד יותר, ואנחנו רואים צוקים, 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 צוקים מתקרבים אלינו, וכשאני עכשיו מגיע כן, ממש מעל לפיק נחל פרן, אני רואה בלוקים עקומים. זאת אומרת, אני מסתכל כאן בכיוון כללי פה מערב, בלוקים עקומים בחבורת עובדת. כל אחד יש לו איזה זווית אחרת. בעיקרון כולם נטועים מערב קצת, אבל הם גזורים על ידי מערכות של סדקים, וכאן קשה לראות, כשנוסעים בנחל פרן רואים יותר טוב, וכשמסתכלים במבט מפה, שזה יש לכם בחוברת, רואים שבעצם העתק ברק לא מגיע לאזור הזה כשהוא במלוא עוצמתו, אלא הוא דועך ודועך ומתפצל, וכאילו לרגע נחל עמוק, כשהוא מתקרב למגע שלו, לקראת המגע שלו עם נחל פרן. Thank you.
אנחנו חושבים שהגיל שלו בערך 12 מיליון שנה. שוב, מה היה, איך נראה בדיוק פני השטח באזור של ים המלח, יכול להיות שכבר שם היה אפשרות לייצר איזה גוף מים מלוח. אנחנו יודעים שבצפון, למשל באזור של גשר, שקע גבס, שהגיל שלו הוא כ-10 מיליון שנה. כלומר שיכול להיות שבאמת פה פני הים הגיעו כבר, אנחנו יודעים להצביע אולי על המקור הגיאוגרפי שלו. ודבר נוסף שאורי ראה במינרליזציה של צפון מזרח הנגב, זה בעזרת איזוטופים של מוליבדן, הוא הראה בצורה חד משמעית שמי ים היו חייבים להיות מעורבים בזה. הסיגנל האיזוטופי של המוליבדן ימי, אין, כל הסבר אחר הוא יהיה, נצטרך לספר סיפור עם 15 שלבים, כל מיני תהליכים מורכבים של פרקציונציות וכו', כדי לייצר את מה שאנחנו מודדים. חדירה של מי ים במכה אחת מסבירה את האובזרבציה. עכשיו ברמון תופעה אם יש מינרליזציה יותר עשירה במנגן, אבל לא משנה, עדיין מינרליזציה, אתה רואה את זה בעריב בתור, אתה רואה את זה בעוד מקומות. הנוכחות של העתק הייתה המוליך, כלומר העתק והסביבתו המסדוקה, השבורה, היא הייתה הדרך שבה התמיסות יכלו להתקרב אל פני השבע. זה גדול, יש כאן כמה מערכות משולבות פה בגיליון המפל, עתק פרן, ציחור, צריכה, כל אחד מביע את ההיסטוריה הגיאולוגית, את הגיאולוגית שלו, אבל לכן אמרתי שאנחנו עכשיו עוזבים גם את טור הסלעים היותר עתיקים, הולכים אל הטור הסלעים של היוקן, וגם מבחינה סטרוקטורלית זה גם כבר מתחיל להיות דבר, אלמנט שונה. אנחנו הולכים עכשיו כאן, מה שסימנתי כאן בריבוע, זה קניון ורדית, נדבר קצת על, נעשה איזשהו אישור קו לכולנו על בכלל מה זה סדקים, קצת נדבר על המחקר ומי שם. אנחנו הולכים לעזוב את עתק פרן, אבל מי שעדיין רוצה הם הבתים. עברתי לכאן. התרשמיות. אבל רק... אבל זה לא מדרגות. זה מדרגות. זה כאן משהו קונסטרואלי. דווקא סדקים הם הראשונים שהתחילו לבצבץ ובעצם ליצור מישורי כשל באותו בלוק. למה? כי מספיק מעט מאוד של מגניטודה של מאמצים והוא יגיע ולא דווקא שבר. אז מבחינה מכנית, תמיד נזכור, קל יותר לסדוק חומר מאשר לשבור חומר. בסדק, כמו שאמרתי, למשל כמו שכוס נשברת, המצב הוא דווקא יותר פשוט. מה הוא יותר פשוט? תמון ההתקדמות של הסדק היא תמיד פחות או יותר פלוס מינוס כל מספר מלות בודדות ומקביל לסיגמה אחת. מה שמונח למישור זה הסיגמה 3, בעצם המתיחה. אבל אנחנו רוצים לדעת בעצם איפה סיגמה אחת. סיגמה אחת לכאורה יכולה להיות פה כלפי מעלה או אופקית. בהסתמך על הפקטוגרפיה, במקרה הזה נגיד שהסדק מתקדם מכאן באופקית לצד הנגדי. וזה הפקטוגרפיה עוזרת לנו להקל. אחד הדברים שככה עולים וצופים כל הזמן, זה בעצם איך אנחנו יכולים לדעת האם זה עלה או לא. אז בתצורת ניצנה יש לנו אפשרויות, יש לנו גלישות מאזורים רדודים יותר לתוך האזורים מהמקום. פה אין לנו את הגלישות, אז אנחנו בעצם לא יכולים לקחת את הדברים ולהגיד מה היה באזורים הרדודים יותר. Thank you.
השלכות מזה? יש גם לטר. וואו, זה השיטה המרוקאית. אוקיי, okay, עכשיו אתם זוכרים שבבוקר ראית לכם איזה מצודה על קו רקיע ודיברנו עליה שממנה רואים כל מיני דברים. המצודה על קו רקיע היא פה לידינו. אנחנו די קרובים אליה במובן הזה שהתקדמנו צפונה בתוך רמת ברק. מספיק כדי שבבוקר נעמוד ונגיע שם רחוק ברמת ברק, אנחנו נהיה בצהריים. אז הנה אנחנו עכשיו עמוק בתוך רמת ברק, שזה האזור הזה. המצדית הגדולה הזו על קו רקיע היא פה קרוב אלינו, אנחנו אחרי זה נראה אותם מגבוה. אנחנו רואים את הגבעה הלבנה. בסדר, כולם פה? כן. כל החברה הגיאולוגית. עכשיו השאלה היא מה קורה כאן
אגם שהיה שם אגם. זה מה שנקרא קונטילה, שזה תצורת המישר. קונטילה. היה כאן אגם, כן. היה הקידוח שלנו שחדר את זה. כן, אבל קוראים לזה תצורת המישר, וזה בעצם, או שזה פרט בערבה, מה לא? נגיד מה שם. היה קונגלומרט. אבל זה גם חרסיות וגם... מה שאתה אומר זה לחלוטין נכון, וחלק ממערך היחידות של תצורת ערבה, השם שאתה נקטת בו, תצורת המישר, זה דבר שמופיע אצל גרפונקל והורוביץ, והם דיברו על הדבר הזה בתור משהו שהלך לוודי אלריש. ואני פעם תפסתי את שניהם, כל אחד בנפרד כמובן, שאלתי איך אתם מדברים על ניקוז שמצליח לעבור את כל הנגב בדרך לוודי אלריש, בזמן המישר שזה צעיר לערבה, מבחינתם. אז הם התחילו להגיד, לא, ראינו כאלה דברים, נחלים חותכים אחד השני. הם חזרו בהם בסוף. אוקיי. אז תצורת המישר שהזכרת זה שם שהיה קיים בעבר, הוא השתלב היום בתוך המערך של תצורת ערבה, וירדנו כולנו ביחד מהאופציה של ללכת כל הדרך עד, עד למרכז סיני, כי באמת... עכשיו, סוברי ורודד חילקו את המשש לשני פרטים, פרט הצור העיקרי, שזה 40-50 מטר למטה, וכל השאר נקרא פרט הפוספט. כביש 40? כן, כביש 40. וזה נחל ניכנס? נחל השוש. קוליטים, והמוניטים שנהיו ישרים לגמרי. הנה, רואים כאן את הצלעות שלו, הנה, כאן רואים קצת את הצלעות. כן, אתה שם את היד על זה, אתה ממש מעביר את היד על סלעים, גם כאן. זה סוג של אבולוציה של... אבולוציה של המונית. בעצם זה עדיין אותה רכיכה עם טנטיקלים שטורפת. הכל שפעם הייתה עגולה כזאת, והכל הכלים התיישבו. כי זה
בצורת הרבה היא לא הנחלה הקושן ולא באזור שקרוב אלינו, אבל על זה נראה שנעלה לעמק הקדום, יהיה תצפית גדולה על מזרח הנגב, נוכל לראות את היחסים האלה. כמובן מראה לנו את החתך המלא עוד יותר, מעל הרבב תקיע, מעל התקיע חבורת עובדת. כאן כמובן חבורת עובדת, כמו שאפשר לשים לב, אינה נוכחת. אנחנו כבר גדועים עמוק. והשטח מכסה במשטחים, בצבע חום בהיר, שמכסה את הרבב. פץ פה, פץ שם, רליקט, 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 ואחד הגדולים זה פה ממש אצילו של אחד הרליקטים. כשמסתכלים על החתך הגיאולוגי, בצורת נשף מתחתנו, אנחנו בתוך הרבב, והעסק הזה עמוס בכל מיני שברי סלע, וכשמסתכלים ואחרי זה מי שירצה יתקרב, אנחנו מלא נעלה ביחד למעלה. אפשר לראות שזה בולדרים גדולים, עושים. החומר הוא חומר זר, לפחות לרבב, זה לא חומר רבבי, לפחות אפשר לדון בזה שזה חלקים מחבורת עובדת. שום דבר לא צריך להפתיע, הר משתי חבורת עובדת, שולי הרי המאישר חבורת עובדת, הראש של הר מחביר, שכנראה אמיר היה ללה עליו. כן, הנה, תראו כמה זה קשה, אבל איך עלית? חשבתי מדרגות עם פרקיס גיאולוגי. הייתי בן 41, אז לא חשבתי. על איזה הר אתם מצביעים? על הר מחביר זה הר הבודד, הר הכיפה הבודד. מאחוריו מיד המישר. רגע, אתה מדבר על השפיץ? על השפיץ, באמת כאן. כל השאר זה הרי המישר, הר מחביר זה הר הבודד מאוד, הקרמבו, השפיץ הגדול. אלא מסתבר בסופו של דבר שיש תקופה של בגרות של נוף. זה נכון אגב גם לאזור הזה, וגם לצד השני של פרשת המים, אזורים שעזרא זילברמן עבד בהם הרבה, ושם יש קונגלומרט מקביל לתצורת ערבה, והוא נקרא קונגלומרט אחוזם. ולקונגלומרט אחוזם, כמו ערבה אבל מעבר לפרשת המים, יש יתרון מאוד גדול שהוא יורד אל הים ופוגש חדירות מריניות פליוקניות שבאות מתצורת פלשת. כל הפאונה שיש בתצורת פלשת, והיא מתעצבת עם תצורת אחוזם, לא עם ערבה. כי ההגדרות האלה, אחוזם וערבה, הם משני עברי פרשת מים. ואולם לא נפגשו. עכשיו, יכול, כן, הם כנראה לא נפגשו, יש טריקים מעניינים שאחד כבש את השני, אכל את השני, אמרנו שלא וחיבר. Thank you.
הפינה הזו קראו ככה. הישראלים אימצו את זה. תשאל את יהודית, היא עשתה עבודה, בזמנו היא נסעה בירדן עם רמי ויינברגר. ועשו עבודה עם גיאולוגים ירדנים בזמנו. אחד התשעם הירדנים. זה ליבה של הרגש. הזמן ששדות הוולקנים הגדולים התפרצו, הזמן שים סוף נפתח, הים ש... בזמן שגם באזור קהיר וגם בתוך סיני יש מלא קווים כאלה של כל מיני כאלה תופעות, דייקים קוראים. הכל נכנס באותו זמן, זה ההתחלה, ההתחלה של ביקוע היבשת של צפון ים סוף, של אפילו לפני רמת הגולן, אז יש לנו גם בתוך עמק ישראל, כל מיני הרגש, גבעת המורה זה אחד מהם. גם הגליל התחתון, כל שפקה בזלת והאזור שמעל הכלים. צבע אפור זה מה שהם קוראים תופיזיטים, תופים, תוף, תוף שנכנס לתוך סלעים, בחלק הפנימי שההר עוד, לפני שהוא יוצא החוצה, הוא נכנס בין, הוא פורץ מלמטה, הוא נכנס בין סלעים, ואז הוא דוחף תוף, שעוד לא התפוצץ אפילו, שעוד לא התפרץ, אל תוך הסלעים ועושה להם אפייה. הוא בא בטמפרטורה של קרוב ל-1,000 מעלות, הוא מגיע בסלעים קרים של פני השטח, ואז הוא הופך את הגיר הזה לגיר מטמורפי למעשה. שהוא דוחף פנימה גם כמויות גדולות של חומר וולקני, בעיקר תופי, זאת אומרת לא בזלת, כי אחרי זה היה שחור, אלא החלק היותר פריך של האפר והגזים וכל מה שמגיע בשולי התפרצות הרי גדולה, לפני שהבזלת יוצאת, זה מה שנכנס לסלעים, עכשיו מיד אחרי זה מגיע הדבר הזה שהוא כמו בזלת. ואנשים התווכחו ביניהם כל הזמן, האם זה הר געש, שחלק הפנימי שלו נשאר, או זה מחדר שלא התפרץ ורק נתקע בפני שלו. מוצא כדורים של טוף וגם פצצות וולקניות גלויות. לוקח את זה לגיל שטייניץ, מקבל גיל 20 מיליון שקל. זה לא בא מפה, כיוון שזה מעבר לרכס מנוח הצד שני, אבל משהו אחר. מה הולכים? אחרי זה הולך עם מגנטומטר יחד עם ריבקוב, ומחפשים את ה... אתה יודע, מחפשים... יש לו מאמר, אני חושבת. יש מאמר על זה, בדיוק. מחפשים את הפושע שדחף שם את הפצצות. לא מצאו, אבל כן מצאו כל מיני אנומליות מגנטיות מתחת לפני הקרקע. אז יש לנו כנראה עוד חבר'ה. שאולי חלק לא חשופים, אולי הם יתגלו, כמובן בימי חיינו כבר לא, אבל מתישהו בגיאולוגיה יתגלו עוד דברים מתחת לנו. אוקיי. שלום. רגע. מדהים ולכל הצוות המדהים. האמת, אני רוצה להגיד משהו, שהקבוצה הזאת תקתקה כל כך יפה, שלא נשאר סכין יתום בשולחן ההכנות ארוחת ערב ובוקר. זה היה מדהים, אני לא עשיתי כמעט כלום. סכין יתום. אז גם תדעו לכם שכל הטעמים הגיעו מנועם. הדבר אולי הכי חשוב זה שהדבר הזה יתחיל אולי איזושהי מסורת בחברה הגיאולוגית. שכל אין נשיא שגומר או גומרת קדנציה בלי סיור אחד או לא. זה המינימום, שניים זה האופטימום. ברחבי ארץ ישראל. אני רוצה להגיד שלדברים האלה צריך חזון, והחזון היה של יואב, נקודה. עד כדי כך שאני סיפרתי כבר, שכשהתברר לי האסון הזה של העניין של הביטוח, שהיא רוצה שיהיה כתוב בביטוח כניסה לשטחי אש, וכל מיני דברים כאלה, שלא אמרתי שמישהו ייתן לנו ביטוח לזה, אז יואב קם בבוקר, יצא לניצנה, ולפני כן הוא כתב פוסט כזה, ואמר, הכל יהיה בסדר, הטיול יצא לדרך. זאת אומרת, כשיש חזון למישהו, אז כמו שחברה שלי אומרת, איפה שהפוקוס, האנרגיה הולכת. והיה כאן פוקוס, והאנרגיה הלכה לשם. כי מישהו צריך להגיד, זה מה שאנחנו רוצים. וזה הדוגמה לדברים הבאים שיקרו. אני מאוד מקווה שיהיו עוד הרבה סיורים. כי אני ראיתי כמה שזה היה חשוב וטוב לאנשים. לאנשים ולחוקרים ולחוקרות ולסטודנטים. זהו. עכשיו נצטלם.